אני עומד לתת סדנה במסלול אקדמי במכללה למנהל לתלמידי תואר שני בנושא של כלכלה פרקטית, מעשית, מה שנקרא מהפקולטה של החיים. חברות אמיתיות שנתקלו בבעיות מסוימות, נושאים שנדונו בין גופים כלכליים עסקיים לבין רשויות, את זה אנחנו הולכים להביא בפני הסטודנטים. לדעתי, התואר הזה הולך לשדרג להם את הקריירה באופן משמעותי. מניסיון אישי שלי, זה בדיוק מה שמחפשים בשוק העבודה. הסטודנטים האלה, הם כבר עברו הכשרה שהייתה אולי אורכת 3 שנים, אולי 5 שנים, בתנאים רגילים. והסטודנטים האלה יבואו מן המוכן. אני כמעסיק בוודאי שהייתי נותן קדימות לאנשים שמראים לי שיש להם את התנסות מעשית. אני לא יודע על ניסיון כזה שקיים באיזשהו מקום בעולם, בוודאי שלא בישראל. ואני חושב שקורס כזה יעצים את היתרון היחסי של המכללה למנהל על פני הגופים האחרים במערכת ההשכלה הגבוהה בישראל.